איזה מטורף זה, ולא האמנתי שכל האימהות בעולם עוברות את זה. מלאתי בתחושה של הערצה לכל האימהות בעולם. פשוט לא מצאתי את המקום שנותן את המענה להכל, והחלטתי שאני פותחת את המקום הזה בעצמי, שגם נותן את המענה הזה לאימהות, גם נותן את הסדנאות והמפגשים, מעגלי אימהות שיוכלו אימהות להגיע לפה ולהתייעץ עם עוד אימהות, לשתף ביחד וככה לחוות את זה, מין תחושה כזאת של שבט, כולן ביחד, כל האימהות. משחקייה שלנו זאת לא משחקייה שמגיעים אחר הצהריים וככה מעבירים אחר הצהריים חופשיים עם הילדים אחרי הגן. מי שמדריכות פה את המשחקייה הן נשות מקצוע שהן עם המון תארים בתחום של התפתחות והורות ואימהות, וככה יכולות מאוד לתת מעצמן. וכל אימא שמגיעה לפה היא מתחברת מאוד למדריכה ויכולה ככה לפנות אליה בכל דבר שהיא צריכה, מי יודע כמה אימהות אחרי לידה צריכות רגע את הדמות מפתח הזאת של לבוא ולשאול אותה שאלה ולהתייעץ איתה ומה נכון ולא נכון.